צהריים טובים לכולם. נותרו עוד 48 שעות עד לביקורו של נשיא ארצות הברית בישראל, ואנחנו נמצאים בישורת האחרונה, בדברים האחרונים, כדי לוודא ולראות שכל מה שתוכנן יוצא לפועל. אנחנו בעוד כשעה נקיים קבוצת פקודות עם המפכ"ל, יחד עם כל מפקדי הכוחות, עם כלל השותפים שלוקחים חלק בביקור, כדי לראות האם באמת התוכניות והפערים שהוצגו למפכ"ל במהלך התקופה האחרונה קיבלו את המענה המתאים. המבצע הוא מבצע ארצי בפיקוד המפכ"ל, בסיוע ראשי אגפים ומפקדי המחוזות, כאשר מרכז הכובד כמובן הוא במחוז ירושלים. כבר עם הידיעה על הביקור לפני למעלה מחודש ימים התחלנו עבודת מטה סדורה, שבעבודת מטה לקחו חלק שותפים רבים. ניתן לראות כאן בשקופית את היקף השותפים, משרד החוץ והמל"ל ושירות הביטחון הכללי וכמובן מחוזות המשטרה. בהחלט מבצע גדול ומורכב שמצריך הרבה תיאום והרבה פעילות משותפת. לוח הזמנים, מדובר ב-48 שעות. ב-48 שעות יש המון מפגשים, המון ביקורים, ואפשר להתרשם מה יהיה בכל אחד מהימים. אני לא אתעכב על כל פרט ופרט. הנשיא מגיע בצהריים לנמל התעופה, משם כמובן עם מסוק הוא יעלה לכיוון ירושלים, ייפגש עם הנשיא, עם ראש הממשלה, וככה יימשכו הביקורים גם ביום החמישי, כאשר ביום חמישי תהיה נסיעה לרמאללה, וביום האחרון לביקור תהיה נסיעה של הנשיא לכיוון כנסיית המולד בבית לחם, ומשם לנמל התעופה, ובכך יסתיים בעצם הביקור במדינה. המשטרה מובילה את ההיערכות בתחומים שבתחום אחריותה, גם בנושא ביטחון, גם בנושא סדר ציבורי, וכמובן בהתייחס לכל אותם לקחים שאנחנו מכירים מביקורים קודמים שהיו, ובעבודת המטה שמנו מולנו את אותם לקחים כדי להיערך. הנחות העבודה שלנו בביקור מסוג זה הן מחמירות, למרות שאין איזשהו מודיעין מסוים שמדבר על ניסיונות לשבש או לפגוע. ההנחות העבודה הן מחמירות, וניתן לראות את האיומים המרכזיים מולם אנחנו מארגנים את התוכנית, גם בתחום הביטחוני, גם בתחום הסדר הציבורי, וכמובן בהיבטים שקשורים לשיבוש חיי השגרה. זה אפשר לקבל אחרי זה את ה... אנחנו נעביר לכם את הכל. כדי לעמוד בעצם בתוכנית אנחנו מפעילים למעלה מ-5,000 שוטרים שיפעלו בכל יום באחד מימי המבצע, ומעבר לכך, כדי לעמוד גם בהיקפי כוח אדם וגם כדי לתת מענה לדברים מחוץ למבצע, המשטרה תעבור למערך מיוחד של עבודה במערך של מעל 12 שעות לכל שוטר במשטרת ישראל, וזה כדי לתת מענה לצרכים של המבצע. אנחנו משקיעים מעבר לכוח אדם המון אמצעים ומשאבים, מתוך הבנה שבמבצע שכזה אתה צריך להשתמש עם כל מה שיש לך. רק כדי להמחיש, מסוקי המשטרה יפעלו מעל ל-70 שעות במהלך כל שלושת הימים כדי לתת מענה מיטבי לכוחות שפועלים. מרכז הכובד בביקור הוא במחוז ירושלים. כלל המפגשים, כלל הביקורים יהיו במחוז ירושלים. מפקד מחוז ירושלים לאחר מכן יציג את ההיערכות של המחוז. כמובן מבחינתנו האתרים הנוספים זה נמל תעופה בן גוריון, ואפשר לראות את ההיערכות המשטרתית שתהיה בשדה, מעל ל-800 שוטרים שיפעלו בשדה התעופה כדי להבטיח את הגעתו התקינה של נשיא ארצות הברית. מעבר לשדה התעופה אנחנו כמובן נפעיל כוחות מיוחדים בשיירת הנשיא, שיירה גדולה מאוד, מעל 70 כלי רכב עם כוחות מיוחדים, כוחות של היחידה ללוחמה בטרור,
חבלנים, שוטרי יסם, שוטרי תנועה, ובכלל כוחות הצלה שיסייעו בשיירה כדי לתת מענה לאורח רם המעלה. מפקד השיירה הוא מפקד הבית ספר למבצעים במשטרת ישראל, שיש לו ניסיון, הוא יוצא יחידה ללוחמה בטרור, וכמובן הוא פועל במשותף יחד עם שירות הביטחון הכללי, יחד עם שירות הביטחון של נשיא ארצות הברית. הם תרגלו את השיירה, הם ניהלו משחקי חשיבה כדי לתת מענה לכל תרחיש שיכול להתפתח במהלך התנועה. אנחנו ערים לנטל שיווצר על הציבור כתוצאה מהמבצע ובעיקר בירושלים, ומפקד המחוז כמובן התייחס למרכז המידע שיפתח על מנת לתת מענה לאזרחים כדי שיוכלו לדעת מקודם מה יהיה פתוח ומה יהיה סגור ואיך צריך להיערך. אנחנו בשבועיים האחרונים קיימנו סדרה שלמה של מפגשים יחד עם המפקדים, יחד עם המפכ"ל, כדי להציג ולאשר את התוכניות, וכמו שציינתי בתחילת דבריי, בעוד כשעה תהיה קבוצת הפקודות האחרונה לקראת המבצע. אנחנו כמובן בימים שנותרו נקפיד בתדריך של השוטרים כדי להכין אותם למשימה, גם בהיבטים המבצעיים וגם בהיבטים המנטליים. עד כה עבודת המטה מתנהלת כסדרה, ללא תקלות, ללא בעיות. אנחנו חשים ביטחון עם מה שעשינו עד כה, ומקווים לתרום כמובן את חלקנו להצלחת הביקור, כמו שהמשטרה יודעת לעשות וכמו שהיא עשתה עד כאן. תודה לכם. כפי שציין ראש אג"מ, אז אנחנו, משטרת מחוז ירושלים, למעשה היום סיימנו את ההכנות שלנו, את רוב ההכנות לקראת ביקור הנשיא, ואנחנו למעשה היום נסכם את זה בקבוצת הפקודות השנייה שתהיה בראשות המפכ"ל בעוד כשעה. גם בתכנון של המבצע אנחנו התבססנו על הרבה מאוד לקחים ממבצעים בסדר גודל דומה שהיו בעבר, במטרה להקל כמה שניתן על תושבי ירושלים, כי המשמעות של הביקור לתושבי ירושלים ידועה, ולכן באמת גם בתכנון הפרטני השתדלנו מאוד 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 לפגוע כמה שפחות בחיי השגרה, למרות שצריך לציין שיש פגיעה, ישנם רחובות שלמים שיהיו סגורים בגלל המבצע, אבל מעבר לזה עשינו כל מה שאנחנו יכולים כדי למזער את הפגיעה בתושבי ירושלים. וקבענו סד של זמנים, מתי אנחנו סוגרים את הכבישים, מתי אנחנו פותחים את הכבישים, ואני אומר עוד פעם, אחד העקרונות שהנחה אותנו זה פגיעה מינימלית בתושבי ירושלים. מחוז ירושלים הקים חפ"ק שיושב בבית שמואל, ולמעשה כלל האתרים וכלל המפקדים וכלל הגורמים שנוטלים חלק במבצע הזה, נציגים שלהם יהיו איתנו בבית שמואל, אנחנו נשב שם ומשם למעשה ננהל את המבצע בתוך ירושלים עצמה. כחלק מההיערכות שלנו למזער את הפגיעה, אנחנו פתחנו מרכז מידע כבר מיום ראשון. למעשה במחוז ירושלים ישנם 30 שוטרים שכבר מיום ראשון, מאתמול, החלו לפעול במרכז מידע ולתת לציבור את האינפורמציה, ויש לנו כבר מאות רבות של שיחות טלפון מתושבי ירושלים שמתקשרים ושואלים האם ציר מסוים, רחוב מסוים, פתוח בשעה כזו או אחרת, ומקבלים את כל המידע הזה במרכז המידע בנוסף לזה, כדי שלא יהיו אי הבנות וכדי שאנשים ידעו לקראת מה אנחנו הולכים. יחד עם עיריית ירושלים חילקנו פליירים מהסוג הזה שנראה לכם לאחר מכן, פליירים, ושמנו בתיבות הדואר ממש של כל הרחובות. חלק מהפליירים חולקו היום, חלק חולקו במהלך היום. עד מחר אנחנו נסיים את חלוקת הפליירים בכל אותם רחובות שאמורים לפנות את כלי הרכב שלהם ולהשאיר את הצירים נקיים. אז חילקנו פליירים, יש אתרי אינטרנט גם של המשטרה, אתר פייסבוק של המשטרה, וגם מוקד העירייה 106 פועל במתכונת מורחבת, כך שכל אזרח, תושב ירושלים, שירצה לקבל מידע באחד מהדרכים שציינתי, יוכל לקבל את המידע הזה ולדעת איך להתנהל באותם ימים. אנחנו יודעים שזה ערב חג, אנחנו מבינים שיש מרכזי קניות ועומסים במרכזי הקניות ואנשים רוצים לצאת. אני אומר שוב, אנחנו עשינו את הכל כדי להקל על תושבי ירושלים, אבל עם זאת צריך לציין שפגיעה מסוימת תהיה, ורחובות מסוימים נאלץ לסגור אותם לקראת ביקור הנשיא. מבחינתנו כמחוז היום סיימנו את ההכנות,
אני חייב לציין שזה באמת אחד המבצעים המורכבים ביותר שאנחנו עסקנו ועושים אותו בחודשים האחרונים, מבצע שמתכלל למעשה ואת כל גורמי הביטחון הנוספים, את כל הגורמים הרבים השותפים לעשייה, וראש אג"ם קודם הזכיר אותם, אז אני פטור מלהזכיר את כולם, ואני מבחינתי מאמין שאנחנו מוכנים למעשה לביקור, ושהביקור יעבור בצורה חלקה וטובה. תודה.